טוב, אז מה קורה חברים? אני בסרטון חדש עם מישהו שרוצה לשחק איתי? רגע, שכחתי, הוא אנגלי או עברי? שיעור. מה הוא יקליד? אני מקווה שהוא לא ידליק. היי? מה זה היי? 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 לא יודע איך כותבים היי באנגלית. היי? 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 שלום. אני מדבר עברית. ואני ישראלי. יופי. אני מדבר עברית ואני ישראלי. זה נראה לכם ברור? בואו נשים את זה כאן. שהוא. היי. רגע אחד. היי. רגע אחד. היי. אני רואה שאני לא אתן לו לכתוב. אנחנו לא מדברים באותה שפה. אנחנו לא מדברים באותה שפה. בוא נבדוק אם זה מה שאמרתי נכון. אני אכתוב לו רגע אחד. הוא כתב, הוא כתב את זה. יוקי. תירגע. הוא כתב היי. תראו, שנייה, אם זה אוקיי. אנחנו לא מדברים באותה שפה, אני יודע עברית. רגע, מה? הוא כתב אני יודע עברית. היי. חשבתי שאתה לא יודע. חשבתי שאתה לא יודע. יאללה, חלומו של שוער. לא, חלומו של שוער. דודו שמשיק, סופר חוף, מרכז הבמה, כדור באולינג, בוא נראה אותך. אוקיי חברים, 35,000 גביעים, בא נגדי, כדורגל, הוא קנה את האוטופס, יש לו את חיית הלילה, מזל טוב. אני הולך להפסיד בגדול. מה? אני הולך להפסיד. איך הוא עשה את זה חברים? בואנה. אוי! בואנה. בוא נעשה את זה קליל. נעשה את זה קליל.
אוקיי, בוא נשים את מקס. רגע. הוא לא יודע שאני מקליט סרטון. מכה טובה. אני גם עם מכה טובה. לא מאמין לך, חברים. הוא אשכרה ישים אולטי, ואני בלי כלום. אני הייתי פשוט... שם... וואט? לא מאמין לכם. הוא יודע לשחק. הוא יודע. בוא נראה אם הוא יודע לשחק רגל בורק. בוא נראה. אני? לא, רחוק. הוא מאמין קרוב. חלומו של... רגע, הבנתי למה הוא עושה חלומו של שוער. אין כאן כמעט כלום שיפריע לו לשחק. אוקיי. חברים, זה הולך להיות קליל. אני לא הולך... לא מאמין לכם. לא מאמין לכם, חברים. תשימו לייק וסאב, בבקשה, סאב. אני עושה, נעשות לכם אתגר עד החופש הגדול, בואו נגיע ל-50 סאבים. אני מת. זהו, אני מת. יוי. לא מאמין לכם. חברים, מתייג אותו, זה הקוד שלו. תעשו את הסרטון עצמו, שם מלודי. בוא נראה. אין קרוב, לא יעמוד בפוף. קבלו. שלום. right? רגע. שמת לב כמה גביעים אני? כן. עוד שנייה. 3 אלף, נכון? לא טועה, 33,000. עוד שנייה. 3,000. כן, הוא יגיד וואי. נכון, יסדק. אוקיי, אלקר. מת. אתם חושבים למה אני לא שיחקתי? הייתי ביהלום 3 עד שנגמרה העונה, ופתאום זה החליף. היי. אני חייבת יותר מדי קל. לא, יותר מדי. וואלה, הוא אפילו לא רוצה לראות אותי. חברים, ממש עוד כמה... בום! פעם ראשונה הרגתי אותו, סתם, בטח הרגתי אותו מתי שהוא היה עם דינמייט. אוקיי, סתם. יש, 1-1. של קול. של משהו אחר. יש רק 1-1 בקול. לא, שיט, how the fuck לסכם.
לודי מלודי, עינת ולודי, בוא נשים אותך, את תקלי, כמה אתה? בוא נשקר ממנו, 9:30, 11, אני 9. אני בן 9 שנה הבאה, סתם אני בן 9 שנה הבאה 10. גם אני מתרגשת גם אני. הוא יזבז. לא מאמין! יכלתי לתפוס את הכדור, לא ככה. חברים יקרים, עוד ממש לא רואה. בום! 2 דקות אני מתחיל מיינקראפט. 2 דקות. אמא שלי סתם מדברת ברקע, זה בסדר. אוקיי. לא לכם, איזה טוב הוא. שמתם לב רק 2 פעמים הבקעתי גול. רק 2 פעמים. לא, הגיע, זהו, הלך עליי. עוד דקה, חברים. חברים, אני אשתגע כאן את החלון. וואי, חושך יספלי. לא, המנורה שלי נשרפה. ראיתם מה עשיתי? ברחתי לשם. גם לא יהיה אולטי. מה, יש לו אולטי? זה מטורף. זה, יש. אני עושה. התחלתי מ-0 גיים. המשכתי לכמות 40 הזאתי. What the Frankies? No! בגלל ליגת הגביעים.
אני אסוב עם השוק, עם בody הדרועד. רוצה לשחק ביחד ולא אחד מול השני. כן. 2 נגד 3. 2 נגד 3. שק. Melody body, melody long, melody body, melody long, melody body, melody long, melody body, melody body. מי הקטע של ללי בדי? אך, יו, הורגים אותו מהר, יו, אמא, כבר סירבתי להגיד שהם אמרו להיכנס לתוך השער, יש לו זמן לעשות ככה. So, הימלדי, מת. So, הימלדי בדי, סירבתי להריץ עוזתי לה, הימלדי בדי, סירבתי אם הוא עשה עזיבה, למה שהוא עשה עזיבה? לא התחלנו משחק, עד שהוא הבנו שאחד מאיתנו הוא ישראלי. ואחרי זה שהוא הבין שאני ישראלי, והבנתי שהוא ישראלי, קח את הכדור חביבי, קח את הכדור והוא מביא. לא. Melody body, שמתי צ'יקה את הכדור, אחרי זה מה קיבלתי? ולורי, תקבלו איך ייסה כאן לארי ולורי. בוט 2 במשחק הבא ייסה לארי ולורי. בוט 2 לארי ולורי, מבטיח לכם, אני נותן לכם. רואים את זה מטורף. לקח את הכדור והוא לא מפגיע כי יש לו קצת חיים. עושה זה לא מאמין, הכדור היה כזה. אני לא עשיתי שאני עכשיו לקחת את הכדור, כי כל אחד מהם הוא שח פיקדון. אוקיי, סור לי את הכדור. לא מאמין לך, אחי. נעבור עכשיו רק קיבלת. יופי, קיבלנו את הכדור. ניסיתי, תכלס, וואי, חברים, אנחנו חייבים עזרה קצת. בואו נקרא ללורד מיס. מי זה לורד מיס? חברים מתושבים בטח. תשאלו אותי כמה תגובות מי זה לורד מיס. אז הנה אני מסביר. לורד מיס זה אני. יס! מה הוא עושה? בוא נשחק עם גביעים. סילוק, עזיבה. אני אשרף אותו רק שנייה שהוא יראה לי את עצמו. איפה זה? הנה הוא. עכשיו. לורד עם הלאדי בדי. לאדי בדי. בוא נראה כמה יש לו. ניסן את הכי הרבה גביעים. שמים את מי שיש
לנו איתו הכי הרבה גביעים. נכון, שיחקתי איתו, זה שהיה ושמחתי לו טירוף. כן, אוי, הכי הרבה גביעים. אני אשים איתו מוכנים. כן, אין בעיה לקבל זה. אחי, אני מעדיף את זה שלי. סליחה, לא את שלי, את מורטיס. אין בעיה, יש לך איתו יותר גביעים, פשוט ירדת. קבל? אני מצטרף למועדון של אח שלי, לא מבקשת ממש שלי, ורק אומר, יאללה, בבקשה. תצרף אותי למועדון שלך. הוא סגן נשיא. אני אבקש, לא בטוח שאפשר. אני מועדון, בוא נראה איפה הוא במועדון. מגיעים לטופסי, סגן נשיא, מקהל, ובכן, עמוד טיק טוק מחזיר עוקבים. כנסו, למה אתם מחכים? בהזמנה בלבד. וואי, חברים. אני צריך לבקש אם אני יכול לאשר, אני לא בטוח יכול. מה? הוא רצה עזיבה. אני מרגיש את העזיבה. לא עשית עזיבה. הוא דפק, שמנו באותו הזמן. חיית לילה זה מורטיס. חיית לילה זה... וואט? אני יכול לעשות 2 כאלה, וואי! השתגעתי על המוח. הסבא שלי שישבור לי את הראש של האמא שלך. יא אפס, יד בה, ויש לך יסדו יש. קיבלת את קמית, או ידבר את עמי. עכשיו אני לזכור מה שיש לי לזכור. יד קשר אליי ולזכור. אני חיוב על דור המלך הרשע לי את הרעב שלי, אבל אני מצליח. וואי, איזה שם ארוך, אני לא אספיק לכתוב. יש לי עוד שעתיים חוג, יו, מה אתה מדבר? יא חפיסת תיקים. וואט? לא חסית חפית. וואט? לא שמעת את רבין. שמעון יהודה שאמר שבור את הקריאה הזה ולא אמרתי שלא. פשוט הקשבתי לו כי אני שמעתי לו. אני אוהב את רבי שמעון, אז למה לא? שבור את הפנים, לא אכפת לי איך. שבור את הפנים, הוא אמר לך, שבור את הפנים, כי אתה במוות שלך. שבור את הפנים. ואם אמא שלך, שבור את הפנים. ככה את שמעון יהודה, כי אתה... אני אגיד עליך. כי אין את זה יותר, הלכתי
הלכתי לכאן וקפצתי, לא אמרו לי בפקדי טוטו, ואמרו לי אחרי זה, מה שמור את הקיר הזה ולא שמעתי אותו. אמרתי להם, אנשים תבואו, זה סטטיק בבן-אלים הנזק זה חזק, סטטיק בבן-אלים הנזק זה חזק, כי אתה לא כאן בעולם. אוי, סתום את הפה שלך, רוי, דבר יפה לאחיך, רוי, יו, אני בשוק, אחד זה כל כך גורלי. אז אמרו יפה לאחיכם, לא לדבר יפה לאחיך, שתדע את הפה שלך, יא פיתחו. מה פתאום, לא עשיתי את החקיקות, עשיתי את הכיתות, לא. הוא רק עשה לי, הוא רק אמר לי יו, הוא רק עשה לי גול. איזה תותח אתה, הקדש לך שיר בסופי, תשימו לי סאב, כי אתם מלאכים, תשימו לי סאב, כי אתם אלופים, סופים, אז תשימו לי סאב, כי אתם פשוט מלאכים, אני אוהב אתכם. איזה משחק טוב. איזה משחק קליל.